דוקטור איתי הגלפר שלנו, בוקר טוב. שלום, אטילה. בוא נדבר הבוקר על תרופות נגד קורונה, מה קורה בתחום הזה? אז אנחנו כולנו רגילים לכך שכשיש לנו איזושהי דלקת חיידקית אנחנו הולכים לרופא ואתה יודע, אטילה, מקבלים אנטיביוטיקה אבל 92 שנים אחרי פיתוח האנטיביוטיקה הראשונה עדיין לעולם הרפואה מאוד מאוד קשה לפתח תרופות אנטי ויראליות אנחנו מכירים את זה גם מנגיף ה-HIV שכרגע אין לו מרפא וגם מזיהומים ויראליים אחרים שממלאים את עולמנו לא רק נגיף הקורונה ועם מזה יש לא מעט בעיות ראשית הבעיה המרכזית היא שלנגיף אין בעצם חיים משלו בניגוד לחיידק שהוא תא חי הנגיף שלנו כדי לשרוד חודר לתא שלנו, מדביק אותו, משתמש ב-DNA שלנו כדי להשתכפל ואחר כך יוצא מהתא ומדביק תאים אחרים אז כדי להרוג אותו אנחנו צריכים להרוג גם את התא החי. הבעיה השנייה עם לפחות עם נגיף הקורונה היא שהוא מפתח מוטציות רבות כמו שאנחנו יודעים יש לנו כבר וריאנטים רבים, ולכן מאוד מאוד קשה עד שמפתחים כבר תרופה אחת, אה, לשנות אותה כדי שהיא תתאים לזן השני. ו ו ובכל זאת, אה, תוגל, אב... יש משהו בקנה, כי גם כאן באיכילוב וגם במקומות נוספים שמענו שמחפשים, מפתחים, אולי אפילו מחפשים נכון. על המדף דברים. נכון אתה צודק שמענו תקווה מאוד מאוד גדולה בתחילת מגפת הקורונה מהתרופה רמדי סיביר של חברת גילי עד העניין עם התרופה הזאת שהיא למעשה פותחה במקור נגד נגיף האבולה הוא שהיא ניתנת בעירוי למשך חמישה ימים או קצת יותר ומי מקבל עירוי? חולי קורונה קשים שמגיעים לאשפוז בבית חולים אממה הבעיה היא שכשהחולים האלה מגיעים לבית חולים הם כבר במצב קשה מדי ואז זה כבר מאוחר מדי כדי לעשות משהו שבאמת משפר את סוגי ההחלמה. אז יש כאן בשורה, חברת גיליאד תתחיל בקרוב בניסויים קליניים בגרסה שהיא בנתה לתרופה רמדי סיביר והתרופה הזאת תינתן באינהלציה ישירות לריאות שם הווירוס מתביית בתקווה uh, שזה ישפר משמעותית את ההחלמה, יש כרגע ברחבי העולם עוד עשרות מחקרים על תרופות חדשות, אבל uh, אני כבר אומר שזה ייקח עוד הרבה הרבה זמן, חודשים ואולי אפילו יותר משנה עד שתימצא תרופה, ואתה יודע, כמו שאנחנו אומרים okay. שוב ושוב, הדרך הטובה ביותר היא פשוט, לכו להתחסן. לכו להתחסן.